אני מצלם קצת גולשים בערך מאמצע החוף, אני עומד בערך באמצע הרצועה. שם עוד לא גלשתי, אני גולש בעיקר פה באמצע עם כל אלה, שם. בצד ההוא השבירות יותר רציניות, שם גולשים חבר'ה יותר רציניים כנראה. משם זה הכניסה של גולשי רוח לחוף לתחרות קייטים של קברינה, עוד לא התחילה כי עכשיו 9 בבוקר. רציניות מגיעות.